בניין חדש מגיע להלנדל ביץ' והפעם מדובר במחיר מאוד מאוד תחרותי, רק $700 לסקוואר פיט, דירות מתחילות, חדשות, ב$400,000, ואנחנו נמצאים עכשיו במרכז מחירות תוך כדי שבונים ומתקינים אותו, כלומר שלב מאוד מאוד מוקדם, עוד לא התחילו בכלל את הבנייה, וזה הזמן עכשיו ליצור קשר. אני נמצא פה עם פרנסין, והיא תסביר לכם עוד קצת על הבניין. Okay, we are super excited about this building. Hallandale is an area that's transforming really fast. We're going to have a new district called Soha. Our building is only 121 units, 8 floors. It's a boutique building. Pricing starts at $400. We have 30,000 square feet of amenities, pool, hot tub, content creation room, party room, and all the units come all finished with Bosch appliances, Mia Cucina cabinets, porcelain floor, high ceilings, all glass window. הצוות שלנו מוכן, תשאירו את הפרטים שלכם ונחזור אליכם בהקדם. תודה.